סלח לי, מה אתה עושה? מה זאת אומרת מה אני עושה? מה, אתה לא רואה? אני פה תולה בדים של מילגה. אתה מכיר מילגה? לא. לא מכיר מילגה? סתכל טוב, אולי הם... תראה את הלוגו, תסגור, זה... מילגה, מילגה. תולה פה בדים של מילגה, אני אלדד הבלונאי. אתה בטח ראית, אתה הורדת את האפליקציה שלי, בלון פליי. אפליקציה של מלמדת איך לעשות פיסול עם בלוני צורות, שיגועים, אבל זה לא העניין. אני לא עוזב את הבית בלי שק של מילגה. מה יש בשק של מילגה? תקל, הם נותנים לך שק, ובתוכו יש לך איזה בד לייקרה כזה נמתח, הם קוראים לזה בד הצללה או משהו, לא יודע מה. והנה, הגעתי לכאן לעץ אפרים, לעשות מופע בלונאות ובלונאות שטח, והלקוחה לא ידע שיהיה פה צל חלקי. ואני לא עוזב את הבית בלי בד מילגה. פתחתי את שני הבדים, תראה להם, תראה איזה יופי, תראו, תראו. פתחתי פה את שני הבדים, הרמתי פה הצללה, בוא נלך מכאן אחורה, בוא. עשיתי פה הצללה של מילגה, אתם רואים באופן הזה? עכשיו זה די קל, בוא תראה להם. עכשיו אתה לא צריך גם חבלים. אם אתה רוצה למתוח, אתה פשוט לוקח עוד בד של מילגה, נותן לו גזיר גזור, ואז מיכל ויוגי, הם לימדו אותי איך לעשות את הפתיחה הקלה הזאת. סלינג, סלינג. פלאקס קלנג, כי אתה כושר צ'יק צ'אק. קיצור, תשמע, אני, אלדד הבלונאי, לא זז בלי מילגה. אז אני מציע גם לכם, קחו תמיד מילגה, כי אתם לא יודעים לאן תגיעו. אולי פתאום תמצאו את עצמכם בים, או באיזה יער, או תבואו לחברים שצריכים צל. לא חבל? קחו תמיד מילגה. אז יאללה, אני חייב להתחיל את ההופעה, להתראות בסרטונים הבאים.